מדהימות שקיימות באוניברסיטה העברית. בעיקרון אנחנו פה יושבים ומחכים שמישהו יחלק לנו כסף. היה לי נורא כיף, חבר'ה ממש חמודים. זה באמת אתגר כזה למוח. ואתה חייב להיות צעיר בשביל לעשות דבר כזה, לדעתי. מושקע. החבר ואני מחליפים מבט, מה שהם מכנים היום פרא, אצלנו כבר מזמן מבוית. מוכר דיפלומט נותן לי מבט מתנשא, מבט של הגיטרות כאן, חביבי, הן לא סתם גיטרות, הן פראיות. המצילות כאן לא סתם מצילות, הן מושיות, והפסנתר כאן אף. אנחנו לא מכירות, הכרנו ממש לפני שעתיים ומסתבר שאנחנו ביחד בחוג. כן. אני לא אבחר באיזה רוצה להירדם, זה פשוט תהיה השעה שבה אני ארדם. זה מה שיקרה. חמש. חמש כבר? אמרתי את זה בביטחון, אני לא באמת יודעת. 4:30. 5:30. אני כבר לא רואה כלום באמת. אני חושב שאני הראשון שאומר בוקר טוב, בוקר טוב לכולם. שהייתה יוצאת מהדופן. קשה, אבל הכי טוב. קשה, אבל הכי טוב. יו, יו, ביי.